זוהי השנה 14 שמתקיימת תחרות קליפ צעיר לזכרו של אורי סונין, זכרונו לברכה. ברוכים הבאים לקליפ צעיר. אני מאוד מתרגשת, קודם כל זה המבנה החדש של סינמטק, הרבה שנים חיכינו, כבר היו אומרים לנו בשנה הבאה באולם החדש בשנה הבאה, אז זה כיף לנו וזה ככה חדש ומחודש. צעירים וצעירות עד גיל 21 מכל הארץ שולחים את הקליפ שיצרו לתחרות, ומכל הקליפים שנשלחו נבחרים 10 שעולים לגמר הגדול. אני עומר, אני בן 16, אני מתל אביב, ואני לומד בתל מיילי. אני ממש שבוע אחרי שצלמנו את הקליפ אני התגייסתי לצה"ל. אני אילן גוטמן, אני שיחקתי בקליפ אני אפס. כאילו זה לא שאני אפס, אבל שיחקתי בקליפ אני אפס, זה קצת מבלבל. אני תותח. אני מאוד אוהב את זה, האמת שזה כבר פעם שנייה או שלישית שאני בא לתחרות, ויש דברים, תמיד דברים מרשימים, חלות מרשימות, כאילו. בית הספר ישע הנשיא נוהג לשלוח מדי שנה קליפים שיצרו תלמידי מגמת תקשורת וקולנוע לתחרות. השנה עלה לגמר הקליפ של רותם לאודן ויובל סרוגו, שברית הטלוויזיה. זה ציון משבח שאנחנו החלטנו להעניק על התסריט ואת הצלש הזה, השופטים העניקו לקליפ לשיר שברית הטלוויזיה. מאוד שמח ומאוד גאה. זכינו בתסריט! אנחנו רוצים לברך את רותם ואת סרוגו על הקליפ המקסים שהם עשו ועל הכבוד הגדול שהם הביאו לנו, שזכינו לבוא בזכותם לערב הזה ושזיכו אותנו בצלש תסריט שבהחלט מגיע לקליפ הזה, כי זה... אנשים מתמידים ושולחים בכל שנה קליפים לתחרות, הם הכניסו את זה לתוכנית הלימודים, בכל השנה. היה קשה, אבל היה שווה. ועכשיו אפשר ללכת לישון.